בעזרת השם יתברך, קהל קדוש ונכבד, אנחנו בשיעור מאוד מאוד חזק, בעזרת השם, הרבה מוסר, יראת שמיים, הלכות, השקפה, דברים טובים. נתחיל עם סיפור חזק רבותיי, שיעורר את כולנו. סיפור חזק. שומע? חזק. ובכן, מספרים עליי שאני, יפה יונתן, מספרים על אחד הרבנים שהתארח בערי הנופש של שוויץ. כן, רב, נהנה, הכיף, פעם לוקח קצת חופש וזה, שוויץ, רגוע. מורה ורבותיי, הוא היה שם גם שבת, בשבת בבוקר הוא הלך להתפלל בבית כנסת שם בקהילה, והוא ראה שכל הקהילה בלי טלית. עכשיו שבת בבוקר, אתה יודע, באמת לא מניחים תפילין, אבל טלית מה? זה היה לו מאוד מוזר. אז הוא, אתה יודע, העז לשאול כזה, הכל טוב. מה קרה לטליתות שלכם? למה אין לכם טליתות? הרב, באנו קבוצה שלמה לנפוש כאן בשוויץ, לא יכולנו לקחת הכל במזוודה. טלית תופסת הרבה מקום. אז השארנו אותה בבית. מתאים פה לכמה אנשים, כן. אני אניח תפילין ואיזה אחד שבור שם בכנרת, אני אקח טלית שעולה מאיזה בית כנסת, אני לא יודע אם היא כשרה, נסתדר, כן. הרב, אין מקום במזוודה הזה, אתה יודע, החלטנו להוסיף שם דברים יותר חשובים. לא יכולנו לקחת הכל. לאחר התפילה עמד הרב ואמר להם, מוריי ורבותיי, כשעשיתי את הנסיעה שלי לכאן, עברתי בדרכי באזור מגוריכם, וכשעברתי על יד אחד הבתים שאחד מכם גר, אני שומע קול בוכה. ניגשתי ונקשתי על הדלת ואין אדם בבית. הבכי התגבר, לא יכולתי לעמוד מנגד, פשוט פרצתי את הדלת, התחלתי לגשש אחר כל הבכי ואני מוצא את עצמי פותח את אחת המגירות ואני רואה שם טלית בוכה. מה יש לך? שאלתי אותה. בעל הבית הלך לנופש, הוא לקח את הכל, אוכל לקח, שתייה לקח, כסף, רק אותי השאיר בבית בודדה. ניחמתי אותה ואמרתי לה, מנעי קולך מבכי, עכשיו את לבד, אבל עוד יבוא יום שבעל הבית יצטרך לנסוע איתך למסע ארוך מאוד. בקבר כשאדם הולך קוברים אותו רק ורק עם הטלית. אז אולי עכשיו הוא לא לקח אותך, הוא הולך למסע שבוע שבועיים, אבל במסע של החיים הוא ייקח רק אותך, לא יהיה לו מישהי אחרת לקחת. המגיד מדובנה אומר, אנשים יוצאים לחופש, יוצאים לנופשים, מטיילים, כיף והכל. הוא לוקח את הכל איתו, זוכר הכל, לא שוכח את הדרכון, עד התעודת זהות, עד הכסף, עד היורו אם צריך בחול או מה שזה לא יהיה. אבל מה שהכי חשוב לקחת, את זה הוא לא לוקח. את הרוחניות, את הספרי קודש, את התפילין, את הטלית, כל הדברים הללו, זה אם יהיה לי זמן, בוא נראה, נשים מתחת, נשים פה, אם בכלל הוא ייקח. תודה רבה. וזה המסר רבותיי, כשאדם עכשיו יוצא לנופש, הקדוש ברוך הוא איתך גם כן. אין חופש מהתורה. במתים חופשי, אומר דוד המלך. כשאדם מת, אז הוא נעשה חופשי מן המצוות. אבל הקדוש ברוך הוא נמצא תמיד, בין בחורף, בין בקיץ. בין בסתיו, בין באביב, בנופשים, בחוץ לארץ, בארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, לכן שמו מקום. בין אדם למקום, בכל מקום הוא נמצא. וכמו שאמרתי לכם, שעשרת הדיברות כתובות פעמיים, גם בפרשת יתרו וגם בפרשת ואת חנן, פרשת שבוע. פרשת יתרו קוראים אותה בחורף, פרשת ואת חנן קוראים אותה בקיץ. ללמד אותך שהדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך, אותו השם אלוקיך שהוא נמצא איתך בחורף, הוא גם זה שנמצא איתך בקיץ, זה שנמצא איתך בכל הניסיונות שעכשיו עומדים בפתחך. לכן שים לב ואל תזלזל ואל תשכח אותי, אומר הקדוש ברוך הוא. אל תשאיר את הטלית בבית לבד בודדה, אל תשאיר אותי כביכול בצד, אומר הקדוש ברוך הוא. וכתוב בתורה, על פי השם יחנו ועל פי השם ייסעו. הזהירה התורה שנלך על פי השם בין בזמן החניה, בין בזמן הנסיעה. פרשת מסעי בסוף חומש במדבר, היא פותחת בכל מסעם של בני ישראל. ועלינו לזכור שתמיד המסעות, גם שלנו, יהיו תחת פיקוחם של רבנים, של ההלכה, של התורה הקדושה, של הקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב, על פי השם יחנו, על פי השם ייסעו. עכשיו למקום שאתה הולך זה רצון השם, במקום שאתה חונה עכשיו זה רצון השם, במקום שאתה הולך לנפוש יש שם עניין, בדקת שהכל בסדר, בדקת שיש מקומות כשרים, בדקת שיש סופר לקנות מה שאתה צריך,
בדק שהצימר שסגרת, בדקת שהכל כשר, ואם לא, אתה יודע איך להכשיר את הצימר, אם צריך להכשיר דברים מסוימים. אתה בדקת את הדברים האלה או לא? רק הבעיה שאנחנו נזכרים לבדוק את זה, רק כשאנחנו כבר שם, אם בכלל. הרב, מה אני עושה? כבר הגעתי למקום, אין מניין, איפה להתפלל, צריך לנסוע רחוק, לא לנסוע רחוק, מה אני עושה? אני נטלה, כן יש... למה להגיע לכל השאלות האלה בדיעבד? למה אדם חכם עיניו בראשו? תתכונן מראש לפני זה. תתכונן מראש, אתה יודע שאתה עכשיו ב3 שבועות בלי שיעורי תורה. ושמה, אני לא יוצא מהבית בלי לעשות לעצמי סדר יום, איזה שיעורים אני הולך לשמוע, איזה ספרים אני הולך ללמוד, איזה סדרים אני עושה לעצמי, עד ראש חודש שלי 3 שבועות מהיום. בפעם הבאה שאני פגש, תעשה לעצמך סדר 21 ימים עכשיו, מה אני הולך ללמוד, איך אני הולך למנף את עצמי, איך אני הולך למלא את עצמי בתורה, ביראת שמיים, ברוחניות. יעקב אבינו מכנה את שבט יששכר, שהם נושא דגל התורה, יששכר חמור גרם. ההבדל בין חמור לשאר בהמות הוא, כגון הסוס. הסוס למשל, כאשר הוא עוצר למנוחה, חייב לפרוק מעליו את המסע. גם את העוקף שעל הגב של הסוס, שעליו יושבים ורוכבים, צריך לפנות מהגב של הסוס. שאם לא כן, באמת לא תהיה לו מנוחה אמיתית, הוא רק יקשקש בזנבו בלא שקט. ברגע שהוא משתחרר ממסעו, מיד הוא פונה לדהור ולצהול בהרים משוחרר מכל עול. החמור לעומתו שונה מכל הבהמות, וכך שגם כאשר מגיעים לתחנה ועוצרים למנוחה, הוא ממשיך לשאת על שכמו את המסע. לכן עמלי התורה נמשלו דווקא למה? לחמור. יששכר חמור גרם, יששכר זה אלה שיושבים ולומדים תורה, גם כביכול שאני במנוחה, עדיין התורה נמצאת איתי, אני לא פורק את התורה ממני, אני לא מוריד את הרוחניות ממני, גם שאני עכשיו נופש, גם שאני עכשיו בים, אני זוכר את ההלכות, אני זוכר מה שצריך לדעת. שיושב פה מישהו שלפני שבועיים היה בכנרת, אז השאלה הראשונה שאלתי אותו, תגידי, ברכת לכנרת? וואלה, לא ברכת לכנרת. אבל לפני 3 שבועות עשינו שיעור על מה מברכים, ברכות הים, מברכים על ברכות הכנרת, ברכת הגומל, ברכת על כל הנסיעה הזאת, נסיעה ארוכה, תפילת הדרך, עשית בהלוך. סתם הלכות כל כך פשוטות, שאדם צריך לזכור כשהוא נוסע. כשאדם נוסע, צריך לברר תפילת הדרך, אם זה נסיעה ארוכה של 72 דקות בין עירוני. אדם חייב להגיד תפילת הדרך בבוקר, לפני שאתה יוצא מהבית. כאילו, בתוך הרכב כמובן, שאתה יוצא מהכביש מהעיר, לקראת הכביש המהיר, פה כבר צריך להגיד תפילת הדרך, אם אתה יודע שבמהלך היום יהיה לך נסיעה של 72 דקות בין עירוני, כלומר לא מחשבים את הזמן שבתוך העיר שאתה נמצא או בתוך העיר שאתה תגיע, כל הכבישים הבין עירוניים אותם מחשבים ברגע שזה מצטרף לך או לך 72 דקות, כולל החזור, באותו יום כמובן, מברכים תפילת הדרך על הבוקר, כנ"ל גם בברכת הגומל, אותם הלכות יש בברכת הגומל, אדם נסע 72 דקות, וברכת הגומל, אז תלמד את הלכות, הרב שאני נוסע ואחרי זה אני חוזר עוד יומיים. כן, ההלכה אומרת לך, תברך שאתה מגיע לשם, הגעת לטבריה, לקח 1.5 שעה נסיעה, כולל הפקקים, לא כל הפקקים, לא יודע, נגיד לקח 72 דקות נסיעה בין עירוני, שאתה תגיע לשם, בגלל שאתה יהודי, אתה מתפלל במניין, לא משנה מה, אתה מברך שם ברכת הגומל, כשאתה חוזר אחרי זה לבית שלך, 3 ימים אחרי זה, שבוע אחרי זה, אתה מברך ברכת הגומל. אתה טס בהתאם להלכה, כמו שלמדנו, שלא בכל אופן מותר לטוס לחוץ לארץ, אז נגיד וטסת לחוץ לארץ, אתה מברך ברכת הגומל שאתה מגיע לשם, גם כשאתה חוזר, אתה מברך ברכת הגומל. התורה תמיד נמצאת איתי, אני איש הלכה בכל מקום ובכל זמן. הנופש, אדרבה, זו ההוכחה שלי כלפי בורא עולם, שאני מוכיח לו שגם כשאני מחוץ למסגרת שלי, מחוץ לרב שלי, מחוץ לסביבה שלי, אני מוכיח לקדוש ברוך הוא שאני תמיד עם בורא עולם בהלכה, בהשקפה, במוסר, לומד ויודע, וזה מראה על עבד השם אמיתי. חבר'ה, אתם איתי? סגור, בדוק. עוד קצת מוסר, עוד קצת רעיונות יפים רבותיי. אז כמו שאמרנו, חשוב מאוד לאדם שיתכנן לעצמו סדר יום מה ללמוד, כמה זמן, וכשיבנה מסגרת לעצמו, יש יותר סיכויים שיצליח לנצל את זמנו כראוי, כן? כמו שאמרתי לכם, כשאדם יעשה לעצמו סדר יום, איזה לימוד אני לומד, מה לעשות, תפילות במניין, כל הדברים הללו, זה דבר שמאוד בונה אותך, זה מאוד מחזק אותך, זה מאוד מחזק אותך ובונה אותך שיש לך סדר, שיש לך סדר, וככה אתה מתקדם, אתה מנצל את הזמן טוב, זה לא יום אחד אתה בלי שיעור תורה, אין מציאות כזאת. גם אלה שנוסעים, אם אתה נוסע לדרום, נוסע לצפון, נוסע לא יודע מה, ששאלת רב, בדקת שמקום שאתה הולך זה סבבה והכל טוב, תבדוק שהעץ הרע לא יחכה לך שם. אתם יודעים, יש בקורבנות בבוקר אומרים קודשי קודשים שחיטתן בצפון. אז קודשי קודשים זה סוגי קורבנות מסוימים, שוחטים אותם בצפון של המזבח, יש 4 קרנות למזבח, אז בצפון המזבח שוחטים את הקורבנות שהם קודשי קודשים. אז אומרים רבותינו, הנה עכשיו תקופה שלמדנו תורה, התחזקנו בתורה ויראת שמיים, ומספיק שעכשיו הוא מגיע לצפון ושם העץ הרע מחכה לו חופשי חודשי. אז לכן קודשי קודשים, כמה שהיית קדוש ושמור, אם אתה לא תדע לשמור את עצמך, אז העץ הרע מחכה לך שם שחיטתן בצפון, בטבריה, בחוץ לארץ, בקמפינג, בעניינים, בכל הבלגן שם. לכן אדם חכם עיניו בראשו, ינצל את הזמן כראוי, יבדוק עם עצמו סדר יום, מה צריך לעשות, איך צריך לעשות, איך ללמוד, איך להתקדם, במה לתקן את עצמי ובמה לשפר את עצמי, ככה שאני אראה לקדוש ברוך הוא שבאמת
אני שמרתי את עצמי כמו שצריך בתורה, ויראת שמיים גם כשאני בחופש, וגם כשיהיה לנו, איך אומרים, שיהיה לנו פנים לבוא לחודש אלול. לא נעים לבוא לחודש אלול עם כל כך הרבה שקים של עבירות ועוונות ובלגן והכל. אז לשמור את עצמנו כמו שצריך, שיהיה לנו פנים ככה להגיע לחודש אלול. אז קודם כל יש את האנשים שסוגרים את הטיול, סוגרים את הכל, אבל הדברים הרוחניים, כן, לא סוגרים לעצמם. אז כל הדברים הללו, רבותיי, ראיתי איזה סיפור מעניין. בכל שנה, כמו שאמרנו, יש בעיה שחוזרת על עצמה. קודם כל אנשים סוגרים את הטיול, משלמים מקדמה, שמים את הכסף, רק לאחר מכן נזכרים לפנות ולשאול את הרב, כבוד הרב, מותר לעשות כך וכך, הרב, יש מקום כזה, מותר לאכול פה, לא לאכול פה. באותו שלב כבר מתחיל היצרה לקנן בתוכחה ולהגיד, שמע, הפסד מרובה, דמי ביטול, ואז הרב נדרש להתמודד עם שאלה שמראש לא ניתן היה למנוע. אספר לכם מקרה אמיתי, יהודי אחד סגר הפלגה עם מנו ספנות, מה היה המסלול? יוצאים ביום חמישי, יופי. חוזרים בשבת בשעה 4 אחר הצהריים. 4 אחר הצהריים, חוזרים? איך זה יתכן? מותר להפליג בשבת? טוב. באמצע שבת קודש, השם מרחם. שאלתי אותו, תגיד לי, כשסגרת את הטיול, מה חשבת על עצמך? הוא השיב לי בתמימות, הרב, כתבו שזה כשר. נכון? אתה מכיר את העמודה הזאת, כשר, בהשגחת רב, שבחיים לא שמעת על הרב הזה, שדופקים לך שם שמות של רבנים, בחיים לא ראית את הרב הזה. מה זה השם הזה? לא משנה, מכבדים אותם, שומרים. וגם, מה הרב מכשיר בדיוק? אולי את 3-4 מוצרי אוכל? עדיין לא? בסדר? טוב, מלחיצים אותי, עושים בפרצופים, כאילו יש עכשיו איזה ג'וק מעל הכובע. בסדר? הלאה. לענייננו, מה חשבת על עצמך? סוגר מנוע ספנות, סוגר טיולים, סוגר דברים, לא בדקת כלום בתורה ויראת שמיים. מה? את מי? חזק. טוב, תביעת מנוע ספנות. היה צריך לתבוע אותם עוד הרבה לפני, אבל לא משנה. קיצור, לענייננו, רבותיי. אז זה הנקודה, רבותיי. כתוב בנביא, קובע השם, יחליפו כוח. יעלו עבר כנשרים. כן, תמיד אומרים את הפסוק הזה לפני שאדם יוצא לנופש, שהוא צריך כביכול להחליף כוח, להתרענן, קובע השם, יחליפו כוח, וכתוב בהמשך, יעלו עבר כנשרים. פירש הרד"ק בשם רבי סעדיה גאון. שמו זה פלא, מי שקצת מבין בחיות, תגיד לי אם אתה מסתנחם ממה שהולך להגיד כאן. הטביע הקדוש ברוך הוא בנשר, שהוא מלך העופות, שאחת ל10 שנים הוא אף גבוה מאוד על פני הרקיע, עד שמתקרב לחום השמש, מרוב החום הוא מפיל את עצמו לים, ואז נמרטים נוצותיו, ונמרטות נוצותיו, ולאחר מכן הוא מתחדש ומקבל כוחות כימי צעירותו, ושוב הוא אף גבוה מעל גבוה. ראשונים כותבים את זה. אוקיי. עדיין לא הגיעו לשם בני שנה. טוב. אז לכן, אז על זה הפסוק, שימו לב. קובע שהם יחליפו כוח, יעלו עבר כנשרים, כמו הנשרים, שאחת ל10 שנים הוא מתקרב די גבוה לחום השמש, מרוב השמש מפיל את עצמו לים, ואז נמרטות כל נוצותיו, ולאחר מכן הוא מתחדש ומקבל כוחות כימי צעירותו, ושוב הוא אף גבוה מעל גבוה. אותו דבר פה, כמו שהנשר לאחר שהוא התחדש, הוא חוזר שוב לעוף בשמיים על כל העופות, כך אנחנו, לאחר שנחנו מעט וחידשנו את עצמנו בכוחות מחודשים, אחרי זה אתה תקבל את התורה ויראת שמיים הרבה יותר חזק. הרב מאיר אליהו אמר בשם הרב שלו, רבי צבי יוסף בן פורת, ראש ישיבת אשר האיש בבית וגן, איך תדע אם הנופש שלך, איך תדע אם הבן הזמנים שלך, אם החולשה שלך הייתה באמת טובה או לא? תראה אם אחרי שסיימת את הנופש, אם יש לך חשק לחזור לרוחניות שהיית בחזק בכל הכוח, או שאתה מגיע, אללה, איזה בעשה עוד פעם עכשיו, סדרים, המסגרת וכל הזה. זה בדיוק המדד לדעת אם הנופש שלך באמת היה טוב וכשר ולשם שמיים, או שהיה אפור בר מינן. לכן האדם צריך טוב לבדוק, לא הבנת? להסביר שוב? אתה אומר שהמצב שלך גמור, כאילו. כן, טוב, לא לענות אמן בלייב, כן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הלאה, לענייננו רבותיי, אז כמו שאמרנו, את הנקודות הללו של המוסר והחופש, ששם השם בונה אותנו, כמו שאמרנו, יציאה מהרגל היומיומי, טומנת לאדם אתגרים גשמיים ורוחניים לא פשוטים, אדם במשך כמה חודשים נמצא בישיבה, נמצא בחברה טובה, עם הרב, עם השיעורים, עם מה שזה לא יהיה, שתול בבית השם, פתאום יוצא לבין הזמנים, כן, למי שלא מכירה או מכיר את המושג בין הזמנים, אוקיי, נראה לי שחזרת על זה כמה פעמים, מסתכלים כמו איזה עב"ם. אז בין הזמנים זה החופש הגדול רק של החרדים, כך קוראים לזה בין הזמנים. והרב אופיר מקה תמיד אמר, זה כל כך יפה לקרוא לתקופה הזאת בין הזמנים ולא החופש הגדול, כי כמו שאמרנו, אין אדם שחופשי מהתורה והמצוות. אדם שהוא מת, אז הוא נפטר, אז הוא חופשי מהתורה והמצוות, במתים חופשי, אז אתה נעשה חופשי מתורה ומצוות. אבל כשאתה קורא לתקופה הזאת בין הזמנים, בגלל שבישיבות ובכוללים יש כמה זמנים בשנה. יש זמן של אלול, אחרי זה יש
חופשה קטנה, ואחרי זה נכנסים לזמן חורף. אז זה בין שתי זמנים, זה נקרא בין הזמנים. יעני חופש, אבל בין הזמנים. אחרי זה מחשוון עד ניסן, זה תקופת חורף, יש חצי שנה. אחרי זה אתה יוצא לחופש של לפחות 30 יום, כל חודש ניסן. אחרי זה אתה חוזר לזמן קיץ, מאייר עד תשעה באב. זה אומר שיש לך עוד זמן, אז בין הזמנים זה החודש הזה. ואחרי זה מתחילת אב, תשעה באב עד ראש חודש אלול, זה נקרא עוד זמן. לכן כל הפרקים של החופשים זה נקרא בין הזמנים. בין הזמנים, אין חופש, זה בין הזמנים פשוט. קצת פחות, אתה לא חייב להתפלל בשבע, אתה יכול להתפלל בשבע וחצי, 8, כן, זה הבנתם את הראש. זה בין הזמנים, ככה זה נקרא, סגור? הבנתם מה זה בין הזמנים? יופי. אז לכן, אז מה לי חופש, מה לי בין הזמנים? העיקר הוא שכשאדם יוצא מהמסגרת, עדיין צריך תמיד לבדוק מה אני עושה, האם זה לפי דרך התורה ויראת שמיים, כמו שצריך. אז לכן רבותיי, תראו כמה אני אוהב אתכם וחשבתי עליכם. אני חייב לספר לכם את הסיפור שסיפרתי אותו לפני שבועיים בקצרה ממש, אבל סיפור כל כך חזק, כל כך מעורר. מי שזוכר מעולה, מי שלא עד רבה, זה יהיה לו לפעם ראשונה, אבל סיפור כל כך חזק, ואמרתי אולי זה מאוד מאוד מתאים בדיוק לתקופה הזאת, אוקיי, תחזיקו חזק. סיפרתי לכם על אותו בחור שהתחיל קצת להתחזק פה ושם, הוא מצא לעצמו חברותה, ככה שילמד איתו וזה, טוב. ושבוע, שבועיים, 3 שהם לומדים וזה, החברותה הזה, האברך, ראה שהבחור המתחזק הזה, צחי, מגיע כל יום עם חופן של גרעינים מאוד מאוד גדול בכיס. הוא לא הבין את הסריטה הזאת, מה אתה מגיע עם גרעינים בכיס ככה כמויות, וזה מלא שבת, אתה מפצח בדרך ניחה, אבל ככה באמצע היום, ככה לבוא עם גרעינים כל יום, זה היה נראה לו קצת מוזר. טוב, אחרי זה חודשיים שהם לומדים, כמובן הוא כל יום מגיע עם הגרעינים. יום אחד האברך הזה, הוא היה קצת עייף בלימוד, אז הוא ביקש מהילד, התלמיד שלו, צחי, אמר לו, שומע, אפשר קצת כמה גרעינים, תפצח תוך כדי, ואז אני אתעורר קצת וזה. הוא אמר לו, לא יכול להביא לך. אתה מסתלבט, שחרר איזה חופן, אחי, תן לי קצת כמה גרעינים. לא יכול להביא לך. טוב, הוא קיבל את זה, טוב, סבבה. יום למחרת התקשר צחי לאברך, שומע, אפשר לקבוע איתך היום חברותה בשעה 5 וזה. אמר לו, היום אני לא יכול, ספציפית, יש לי סידורים, אני לא יכול. טוב, עבר יום, שומע, היום קובעים בשעה 5, לא, מחילה, לא מסתדר לי. קיצור, שבועיים, תרתר אותו, לא יכול, כן יכול, פעם לא. כל פעם מוצא לו תירוץ אחר. עכשיו, הבחור כבר קלט ששבועיים הוא מסבן אותו, שהוא לא יכול ללמוד איתו. כנראה הוא נפגע מהפעם הראשונה שלא הבאתי לו את הגרעינים. הצחי התקשר לאברך, אמר לו, שומע, יעקב, תקשיב, אני נראה גם מרגיש שאתה קצת נפגעת בגלל שלא הבאתי לך את הגרעינים באותו יום. אתה כבר מסבן אותי שבועיים שאתה לא יכול ללמוד איתי. בוא אליי הביתה, תגיד לך מה התשובה באמת, למה לא הבאתי לך גרעינים באותו יום. טוב, הוא חשב שהוא שרוט, כנראה הוא באמת שרוט, לבוא אליו הביתה, מה הוא רוצה? תגיד את התשובה עכשיו, אחי. טוב, האברך הגיע לבית של צחי היקר, צחי הכניס אותו לחדר, פתח את הארון, בגדים, ושם הוא רואה כמויות של גרעינים. הוא אמר, זהו, עכשיו בדוק, שרוט לחלוטין, חותמת של דפוק, מה אתה עושים כל הגרעינים האלה בארון? אמר, תקשיב טוב, אבא שלי בתחילת דרכי, שהתחלתי לחזור בתשובה ולהתחזק, אבא שלי אמר לי שהולכות להיות לי הרבה ניסיונות ומעידות וקשיים והכל. אם אני לא אראה את הדברים הטובים שאני עושה, אני יכול למעוד. ולכן הוא אמר לי, כל יום לפני שאתה יוצא מהבית, שים חופן של גרעינים בכיס השמאלי. כל מעשה טוב שאתה עושה, מילה טובה, עין טובה, שמירת עיניים, חסד, מה שאתה לא תעשה, כל דבר טוב, קח גרעין מהכיס השמאלי, שים אותו בכיס הימני. וככה תעשה. בסוף יום, קח את כל החופן גרעינים שיש לך בכיס הימני, ושים אותו בארון שלך. וככה אתה תראה עם הזמן, אתה תראה כמה גרעינים שעשבה, ואתה תראה שזה כל המצוות והמעשים טובים שקיימת ועשית. ותדע לך שככה אני עושה מאז. וכל הגרעינים שאתה רואה פה בארון, זה כל המעשים טובים שעשיתי וצברתי בחודשים האחרונים, מאז שאבא שלי אמר לי את מה שהוא אמר. אתה יודע למה באותו יום שביקשת ממני גרעינים לא רציתי להביא לך? כי לא נשארו לי יותר גרעינים בכיס השמאלי, כבר כל הגרעינים של היום כבר עברו לכיס הימני. זאת אומרת שעשיתי כבר כל כך הרבה מצוות ומעשים טובים, אתה יודע מה זה לתת לך כביכול איזה מעשה טוב שעשיתי? הרגשתי כזה לא בנוח להביא לך גרעין מהכיס הימני, שזה כביכול מצווה שעשיתי, איזה חסד שעשיתי, איזה משהו טוב שאני הולך לשים בארון בסוף היום. אז הרב מסכן רבותיי, שאדם צריך להעריך את עצמו, שאדם צריך להכיר בדברים הטובים שהוא עושה. ובשביל זה, חשבתי אולי באמת, תאמינו לי, כן? חשבתי באמת לקנות לכל אחד שקית של גרעינים לחופש. אבל לא עשיתי את זה, עשיתי משהו יותר זול, אוקיי? אבל גם חזק, אוקיי? ואל תיפגעו, כי אני אומר לכם מראש, שגם אני עשיתי לעצמי את זה, אוקיי? זה, הבן שלי, הצדיק, יוחאי, יש להם מבצע. ראיתם? מבצע בין הזמנים. ככה זה נקרא. עולים לכיתה ה', אוקיי? הבן שלי יוחאי עולה לכיתה ה', יפה. שימו לב, מה דורשים ילד בכיתה ה', כן? בקרוב אצל כולכם יקליפות. הלאה. אז יש לך פה תאריכים, יום בשבוע, אוקיי? עם התאריך העברי, עד ראש חודש אלול. יש לך פה את הכל. אתה רושם לך איך היית בכיבוד הורים, נשמה? אתה רושם לך תפילות, שחרית מנחה בערבית התפללת, יחיד מניין תרשום לך, תהילים כמה אתה קורא כל יום, מה כתוב פה? התנהגות, יחס טוב לאחים, אתה קח את זה ליחס טוב להורים שלך, יחס טוב לחברים וכולי,
לימוד במשנה, אשר יצר מתוך הכתב, ברכת המזון מתוך הכתב. סתם רעיון שעושים לילדים בכיתה ה'. אז אני אומר בשבילכם, אני עשיתי לעצמי, יש לי גם דף כזה בבית, אני ציימתי גם לעצמי לפני שאני נותן לכם. גם לילדים שלי יוכל יואל ויותם, עשיתי עם 3 דפים על הדלת בכניסה לבית, עשיתי 3 דפים, כל יום אני מסיים להתפלל, זה גם תרבן אותם לעשות. אתה רואה פתאום, הוא לא רוצה לאכול לחם, הוא אוכל לחם, כי דברים ברכת המזון מתוך הכתב. כי יודע איזה מתנה אבא נותן לו בסוף החודש. כאן לגבי יואל ויותם, ודאי. אתה מבין? אז חבר'ה, זה נראה לכם מצחיק, אבל אני אומר לכם בוודאות, שיהיה לך דף כזה, ותעשה לעצמך, איך אני בתפילות. אז אם פה כתוב 3 פרקי תהילים ביום, אז אתה יודע שאתה מסוגל יותר, אז תשנה לעצמך, אתה יכול לעשות, אתה מבין? אתה יכול לשחק עם זה איך שאתה רוצה, נשמה. כנ"ל לגבייך, יום שהתלבשתי בצניעות, שומעת? שימי פה לב ענק. יום שהתלבש בפריצות, זרקי זה לפח. לא שווה כלום, יום אחד, אחותי, את טורפת. סתם, לא, מחילה, מעריך, כמובן, כל מצווה, כל חצאית, כל זה ודאי, לא מזלזל, מחילה. אבל בואי, אחותי, יש פה צניעות, יראת שמיים, תרשימי הופעות, לא הלכתי ל10 הופעות שיכולתי ללכת, צמני לך, תראי את... אז זה חוסך יותר מגרעינים, כן? עלה לי 0.5 שקל לדף, מאשר חופן של גרעינים. אז זה נקודה למחשבה, רבותיי. בסוף השיעור לא להתבייש לקחת, אני בעצמי יש לי אחד כזה, הכל בסדר? זה יכול להיות רעיון טוב. בסדר? רק למחוק את העולים לכיתה A, תרשמי. כיתה א'? מה? כן, כיתה א', למי זה? יוסף, אל תזלזל לעצמך. אל תזלזל בעצמך, אתה קדוש. הלאה. טוב, אז זה לגבי המדד הזה, רבותיי. כל אחד ואחת ייקח לעצמו. זה בתור רעיון טוב בשבילכם. טוב, יקיריי, אהוביי ורעיי. ניגע עוד בקצת כמה הלכות שקשורות לתקופה שלנו, תקופת הקיץ וכולי. אז כבר אמרנו שיש כאלה שנוהגים ללכת לכותל המערבי, כן, בתקופת הקיץ, שיש להם זמן וזה, הולכים לכותל וזה. כמה הלכות חשובות שקשורות לכותל המערבי, אמרו חז"ל, מעולם לא זזה שכינה מהכותל המערבי של בית המקדש, כתוב בשיר השירים, הנה זה עומד אחר כותלנו, אחר כותל המערבי של בית המקדש, שהקדוש ברוך הוא נשבע, שלא יחרב לעולם. ומקום הכותל המערבי הוא סמוך לבית קודשי הקודשים, שהוא מכוון כלפי בית המקדש של מעלה ברקיע. ומי שמתפלל במקום מקודש זה נחשב כמתפלל לפני הכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. כלומר, המקום הכי מסוגל להתפלל שהתפילות תתקבלנה, אחרי הבית כנסת הרגיל שיש לנו, זה הכותל המערבי, שמעלתו גדולה ועצומה. וקדושת המקום גורמת לבאים בחצרות השם להתעורר בהתלהבות קודש, להתפלל בכוונה, בהמה וביראה, ואשרי המכוון דעתו בתפילה זכה וברא לפני השם, שאז מובטח לו שלא תשוב תפילתו ריקם. לכן, חובה קדושה להיכנס ליד הכותל המערבי ביראת כבוד, בכובד ראש, חלילה להקל ראש כלפי הקודש, אסור להיכנס שם בגילוי ראש בין אנשים ובין נשים. והנשים אשר מוזרות ועומדות שבכל הליכתן חייבות ללבוש בגדי צניעות, כל שכן שמוזרות בלכתן אל הכותל, לבל ייכנסו בבגדים ללא שרוולים או במחשוף, לא תהיה כזאת בישראל, אומר הרב עובדיה, ומצווה להודיען חומר הדברים בלשון רכה, ולמוכרחים מן העם, ועליהם תבוא ברכת טוב. חובה קדושה מוטלת על האחראים על קדושת המקום, לעשות מחיצה כדת, להעמיד בגדים אם יש צורך, נראה לי עד היום יש את זה. לכן צריך לשים לב, המקום הזה קדוש, לא מדברים שם דברים בטלים, לא שמים שם רגל לרגל, לא באים לשם בשם ביקור בלבד. הרב עובדיה כותב, אסור לבוא ליד הכותל לשם ביקור טיול או שם צילום בלבד, ואסור לדבר שם בהחלט שיחה בטלה, כי המקום קדוש לתורה ולתפילה, אסור לעשן שם סיגריות, אומר הרב עובדיה, אסור לאכול ולשתות על יד הכותל. בקיצור, זה לא משחק, כותל זה מעלה גדולה. אז כתוב בהלכה שאסור לבוא לשם לשם צילום בלבד. כלומר, אתם רואים, יאללה, בוא נעשה תמונות של החתונה בדיוק בכותל. אסור לעשות את זה. אם אתה בא לכותל להתפלל, על הדרך בא לך לקחת תמונה עם הרקע, אין איסור. אבל שאתה בא רק בשביל הצילום, זה האיסור ההלכתי, בסדר? זה ההלכה אומרת לגבי הכותל, וכמו שגם למדנו, שכתוב בהלכה שאסור, מה זה אסור? צריך לשים לב, שכשאדם מגיע לכותל, אם לא היה בכותל למעלה מ-30 יום, חייב לקרוא את החולצה. אז בגלל שאתה לא רוצה לקרוא את המכופתרת, ואת לא רוצה לקרוא את החולצה שלך, כי ההלכה הזאת נוגעת גם לנשים, גם בנות חייבות לקרוא את החולצה. רק הרב עובדיה כותב שתבוא איתה עם סיכת ביטחון או 2 כמה שהיא צריכה כדי שתהיה צנועה אחרי זה. וכן אז הדרך, אז גם אתה תביא איתך חולצה פשוטה מהבית, לפני שאתה מגיע לאזור של הכותל, עוד לפני הביטחון שמה, אתה שם את החולצה, איך שאתה רואה את הכותל או את כיפת הזהב של מסגד עומר, אתה אומר כמה פסוקים שכתוב, ואחרי זה אתה קורא את החולצה, אומר את הפסוקים, קורא את החולצה, ואחרי זה אתה לא חייב להישאר איתה, אתה יכול להוריד אותה, וזהו, פעם הבאה שתצטרך לקרוא, זה רק ב-30 יום הבאים. כלומר, אם לא היית בכותל 30 יום, רק אז אתה קורא על הכותל. אותו דבר לגבי הים. אדם שלא היה בכנרת למעלה מ-30 יום, מברך על הכנרת, עושה מעשה בראשית. אדם שלא היה בחוף הים, ורק אחרי 30 יום היה, צריך לברך שעשה את הים הגדול. אם אתה היית ולא ברכת, זהו, הלכה לך ברכה.
אלא אם כן יעברו 30 יום, כמו שלמדנו בהלכות שקשורות לים ולכנרת, וגם לגבי הכותל. אז גם בנות חייבות לקרוע. אני רק אסיים עם ההלכה הזאת שקשורה לגבי זה. מישהו אמר לי שהיום בכותל יש איזה פינה כזאת, לא יודע איפה בדיוק, כי הרבה זמן לא הייתי, יש איזה מקום כזה שאנשים עשו, מישהו עשיר, תרם מכונה, שאתה שם 5 שקל, ואתה קונה חולצה פשוט ב5 שקל. אתה קונה חולצה ב5 שקל, זה גם בא לך עם הדף הזה של הפסוקים שאתה צריך לעשות, הוא עשה זיכוי הרבה גדול, ככה שאנשים ידעו את ההלכה. זה מאוד מאוד חשוב. אז מי שיכול לעשות את זה, תתארגן. למה אמרתי לכם את ההלכות האלה? כי אני עצמי יום ראשון, אני הולך לכותל, יש לי איזה משהו שם משפחתי, אז אני עשיתי לעצמי קצת חזרות על הדרך, שיתפתי אתכם. אז זה לגבי הלכות הכותל המערבי. כמובן הרב עובדיה כתב ששולחן ערוך אומר שהרואה את בית המקדש בחורבנו חייב לקרוע. לצערנו ההלכה הזו נשתכחה, כמעט לא רואים אנשים שקוראים על מקום המקדש. כן, מנהג העולם להשתמט. הרב עובדיה אומר, אין להקל בזה שלא לקרוא בזמן הזה, בטענה שכל ירושלים בשליטת ישראל, כי מקום המקדש עצמו נמסר לשליטת הישמעאלים, ועושים בו כאוות נפשם. ובקיצור, רוב הפוסקים אופטימיים שחייב לקרוא, לכן נשים לב בהלכה הזאת, בקדושת הכותל והכל. כן, שאלות לגבי זה, אם אפשר לשאול בכל רם, לפחות שגם הפלאפון נשמע. הרב, ולגבי הקריאה, כל זמן שאני בתוך הכותל, חייב להיות עם החולצה קרוע? לא, אמרתי, מספיק שבאת, קראת, אתה לא חייב להישאר עם החולצה הזאת, אתה יכול להוריד אותה ישר. שאלות נוספות, כן. לגבי ה? לגבי הכנרת, אם אני עכשיו נוסע בצפון ובערים, אני רואה את הכנרת. ואני לא הייתי לתוך הכנרת, ותוך פחות מ30 יום אני הולך לכנרת. אתה לא תוכל לברך, כי זה נחשב שכבר ראית אותה. אם ראית את הכנרת בנסיעה, ולא בירכת עליה בנסיעה, אם תכננת להגיע לכנרת ברגלי עוד כמה דקות לחנות שמה, אז תברך שאתה מגיע לשם. זה עדיין נחשב אותה ראייה. אבל אם נסעת ברכב, ראית אותה ולא בירכת, ואחרי זה היא נעלמה ממך, ואחרי זה אתה הולך לא יודע מה, ואחרי זה לא יודע מה, אחרי שבועיים אתה פתאום מגיע לכנרת, אתה לא יכול לברך, כי הפעם הראשונה זה נחשב שראית ולא בירכת, אז הפסדת, צריך לחכות 30 יום חדשים. כן. יופי. ועוד שאלות? אני רץ. טוב, לגבי ברכת הגומל אמרנו, מאוד מצוי כל השנה גם בקיץ, כשאדם נוסע נסיעות ארוכות, אם אתה נוסע במטוס, והמטוס זה לפחות 72 דקות, נראה לי זאת המציאות היום נסיעה פחות מ-72 דקות, אתה זבר ברכת הגומל. כזה לגבי נסיעה ברכב, כשאדם נוסע ברכב, אם זה מקומות מסוכנים, כל מיני כבישי יהודה ושומרון וכאלה, אתה זבר ברכת הגומל, בסוף הנסיעה כמובן, אפילו על פחות מ-72 דקות. אבל אם אדם נסע יותר מ-72 דקות, אפילו בכביש רגיל, בין עירוני כמובן, צריך בברכת הגומל. אדם בבוקר, העבודה שלו זה משלוחים, מרעננה לאשדוד, מאשדוד לתל אביב, מתל אביב לרעננה בחזור, במצטבר יש לו 72 דקות נסיעה בכביש בין עירוני, חבר ברכת הגומל. הרב עובדיה כותב, נהגי מוניות ואוטובוסים שכל היום עושים את הנסיעות האלה, מספיק שבחרו פעם אחת בשבוע. אבל אדם שלא רגיל בנסיעות האלה כל שבוע, רגיל לנסוע פעמיים, 3 פעם בנוסע, אז אחד כזה חייב לברך כל פעם ברכת הגומל. גם בנות לפי הרב עובדיה צריכות לברך ברכת הגומל. אז לכן צריך לשים לב להלכות האלה של נסיעה, כנ"ל לגבי תפילת הדרך. אדם ירצה לפניך, שתולכנו שלום וכולי, שאתה יודע שיש לך נסיעה בכל היום הקרוב של 72 דקות, אתה צריך לברך תפילת הדרך כבר בנסיעה הראשונה שלך. אני הרבה פעמים שיצאתי מאלעד לכיוון רעננה, בגלל שידעתי שיש לי עוד שיעורים אחרי זה, ושאני אסיים שם במקום אחר ואז אחזור לאלעד, אני כל פעם עושה את החישוב, אם יש לי לפחות 72 דקות נסיעה בכביש בין עירוני, ואני מברך תפילת הדרך כבר כשאני יוצא מאלעד. לכן עשינו כבר בעבר שיעור על תפילת הדרך וגם ברכת הגומל, קצת עשיתי לכם חזרה. כמובן ברזל, קביעות עיתים לתורה, כל יום, בין גברים, בין נשים, קביעות עיתים לתורה, מוסר, הלכה, השקפה, תעשה לעצמך סדר, תעשה לעצמך את הספרים שאתה צריך ללמוד. אני גם תמיד אמרתי לכם שאני לומד על ספרים של חודש אלול כבר עכשיו. איך שיצאתי שבאב, עכשיו אני כבר לוקח מהספרייה שלי, לוקח את הספרים שצריך. כל מה שאני כבר יודע שאני רוצה לדעת באלול, אני כבר לומד את זה עכשיו. אתה לא יכול ליפול על אלול באלול, כן? תתכונן לאלול כבר עכשיו בחודש אב, בסדר? זה לגבי הקביעות עיתים לתורה והנושאים כמובן, תפילות במניין, ברזל, כל מקום שאתה הולך, תדאג ותבדוק שיהיה תפילות במניין, להיזהר מחילול השם, כל מיני מקומות שמסתכלים עלינו הדתיים, הבנות, אתם צנועות והכל, לדבר בלשון יפה, לשון נקייה, תמיד להשאיר מקומות נקיים, לא משנה איפה אתה הולך ואתה מסתובב, לעשות קידוש השם גם כלפי הסביבה שלך, גם כלפי אנשים שמנקים אחריך, תמיד לדאוג שיהיה קידוש השם ולא להפך בר מינן. לגבי מקומות שהם פתוחים בשבת. מה הכוונה במקום שפתוח בשבת? מקומות אטרקציה שהם פתוחים בשבת, ואתה הולך ביום חול. אז באמת, יש בזה מחלוקת גדולה מאוד בפוסקים. הרב אלישיב, החזון איש, ועוד המון אומרים שאסור ואיסור גמור ללכת למקומות כאלה, כנ"ל לגבי תחנת דלק. בא לך לתדלק עכשיו בתחנת דלק פה בצומת רעננה, שהיא פתוחה בשבת, אתה לא יכול לתדלק שם גם ביום חול. למה? כי אתה מסייע בידי עוברי עבירה למקומות שפתוחים בשבת, גם אם אתה נהנה מהם ביום חול, אתה מסייע בידי עוברי עבירה. יש ככה, חלק מהפוסקים כתבו. חלק אומרים, תראה,
אני לא מציע ממש בידי עבירה ורע, כי גם אם הוא לא יתדלק שם ולא יקנה ממנו, זה לא שהוא יסגור בזכותי בגללי. זה לא קיים. אז לכן אין איסור הלכתי, טוב להימנע. זו הדעה המקילה יותר. הרב דוד יוסף באמת גם כתב, הוא אומר באמת, אם היום המציאות תראה שיש הרבה דתיים שלא יגיעו לאטרקציה מסוימת בגלל שזה פתוח בשבת, ובעקבות זה ייתכן מאוד שהוא יסגור את האתר שלו ביום שבת, אז זה נהיה חובה גמורה לא לחזק את ידיהם ביום החול. ובאמת הרב פרימרקה כתב שזה קרה בכמה מקומות, שהרבה דתיים התקשרו למקומות מסוימים, ושאלו אם פתוח בשבת, אומרים שכן, אז הם לא הלכו. ומרוב הטלפונים שהם קיבלו, אז הם ראו שהרבה ציבור רוצה להגיע, בפרט הדתיים, זה קהל ענק בכל הימי חופשים, והכל רוב הכסף של האתרים לזה דווקא מהדתיים. אז לכן, יש מקומות, הוא כותב בספר שלו, שבאמת סגרו בעקבות זה. אז לכן, איסור הלכתי, אני לא אומר שיש, אבל מן הראוי מאוד להימנע, ללכת או להיכנס למקומות שהאטרקציות שהם פתוחים בשבת וכיוצא בזה, מפאת קדושת השבת. מי שהזכיר לעצמו בית מלון, אדם הולך למלון, כמובן זה בהתאם לכל ההלכות שאמרנו. אז בעבר, על השיעור שדיברנו על בתי מלון, הראיתי לכם כבר את הספר, הלכות המצויות בבתי מלון, אם זה מהכשרות, אם אתה נשאר שם שבת, אז זה כל הדברים, כל האלקטרונים וכל החיישנים והשירותים והברז מים, ששם זה עובד על גז, שאסור לפתוח בשבת בכלל, ועוד המון הלכות שקשורות לבית מלון, אז לכן צריך לשים לב. אני תמיד אמרתי שהכי קל ללכת לצימר, גם מבחינת צניעות הבריכה שלך ושל אשתך ושל הילדים בכיף, אף אחד לא מסתכל, לא כמו בבתי מלון, שגם שזה נפרד, כולם יכולים להסתכל כמו שאמרנו שזה בעיה, ובצימר אתה מביא את האוכל שלך, אתה לא צריך לסמוך על כשרות של אף אחד, אבל גם בצימר זה לא תהיה שיקול תכלת. אתה לא יודע מי אכל שם לפניך, אתה לא יודע איזה משפחה באו והזכירו את הצימר לפניך, אז לא בטוח שאתה יכול להשתמש בכלים שלהם. אם אתה רוצה להשתמש בשיש, לפעמים צריך להכשיר אותו, אם אתה רוצה לשים שם משהו חם על השיש, ויש המון הלכות. אתה גם תביא את אחת פעמים מהבית, תביא את האוכל, צריך לדעת, יש דברים מסוימים שאתה חייב להכשיר, גם שאתה הולך לצימר. אבל הרב, אז שהולך לחופש, תן ליהנות, אין בעיה, אל תשכח את תחילת השיעור, תהנה בקדושה בטהרה, כמה שאתה רוצה, תהנה, אבל אל תעבור על פסיק אחד של הלכה. יש הלכה שמלווה אותך בחופש, בנופש, בצימר, איפה שלא תהיה. ההלכה איתך בכל מצב, אנחנו בני התורה, אנחנו יששכר חמור גרן, כמו החמור שגם שהוא שובת ממלאכה והוא נח, עדיין המסע עליו. גם אנחנו, רק אנחנו זה לא מסע, אנחנו זה זכות, אני בן תורה, אני צדיק, אני ירא שמיים, אני משתדל להיות צנועה כהלכה, לשמור את עצמי, לא ללכת למקומות לא טובים, אני שומר את עצמי בכל הכוח. אז אני אלמד את ההלכה, ואני יודע איך לעשות תפילת הדרך, מתי ברכת הגומל, מתי ברכת עושה מעשה בראשית, איך לברך, מה לעשות, איפה תפילה במניין, מתי שעה, מתי זה, מתי אני קם, מתי פה, קביעות איתים לתורה. אני בונה לעצמי מערכת כזאת, אני מחסן את עצמי לקיץ, איך תשמור את עצמך? לשמור את עצמנו כל השנה עם השיעורים, וזה כבר קשה, אנחנו בין הפטיש לסדן, כל אחד עם הניסיונות והיצרים שלו. כל שכן שאתה עכשיו יוצא לנופש, ואין לך את הרב, ואין לך את השיעורים, ואין לך את המסגרת הגבוהה שהיית רגיל בה. אז לכן מאוד חשוב בדברים הללו. האם מותר לקחת חפצים מהמלון? אדם עכשיו הלך למלון, 2-3, ורוצה לקחת שקיות תה, קפה, אריזות של שמפו, מכירים כל הדברים הקטנים האלה? וכן, האם מותר לאדם שהזמין חדר לזוג, להכניס שם ילד קטן בלי לידע את הנהלת המלון? או שאתה אומר לחבר שלך, שומע, תגיד חדר מספר 323, והוא נכנס על השם שלך, ועל הדרך הוא נהנה מהבריכה, אם כל זה מותר או אסור, ברוב המקרים זה גזל גמור, כי הנהלת בית המלון מקפידה על זה, לכן לא פירטתי המון הלכות, כי אני לא אגמור פה אף פעם, אבל צריך מאוד להיזהר בדברים הללו, וגם אלה שהולכים לבריכות מסוימות, עם משפחה, אחיינים, ילדים קטנים והכל, סכנת נפשות מאוד להיזהר. מבחינת בטיחות של הילדים, לא משנה איפה אתם הולכים, זה לירדן, לכנרת, לבריכה הפרטית שלך בבית, לאיזה צימר, לאיזה מלון, לא יודע איפה שבדקתם, מאוד להיזהר על עצמך וגם על הילדים. אמרנו כבר את ההלכות שקשורות לים, שכשאתם הולך לים, לא להיכנס למקום שאין שם מציל, כמה שאתה חושב שאתה יודע לשחות, הים הרבה יותר חזק ממך ואתה לא יודע מה מסתתר למטה, לכן לשים לב לכל ההלכות הללו. מישהו מסמפת חיות? אתם אוהבים חיות? טוב, שיהיה לכם ילדים, בעזרת השם, לא תהיה לכם ברירה, אתם תתחילו לאהוב חיות, אוקיי? גן חיות, אתם מכירים גן חיות? מתי פעם אחרונה מישהו היה פה בגן חיות? לא להתבייש? שנה? גם אתה שנה? כל הכבוד, אתם ילדים טובים. וואו, כל הכבוד. אז חבר'ה, מי שהולך לגן חיות, אז א' אתה רואה את פילי הבריאה, וב' יש ברכה מסוימת לברך על פיל וקוף. ידעתם? שולחן ערוך, אדם שרואה פיל או קוף, מברך משנה הבריות. אילה משהו מצחיק? סבבה. שמעת? פיל או קוף, מברך משנה הבריות. יש דעה גם ינשוף, אבל לא אכנס לכל הפרטים, אבל מי שלא היה בגן חיות תקופה, צריך לברך על פיל או קוף. יש דעה שאומרת שזה ברכה שאתה יכול לברך אותה רק פעם בחיים.
יש דעה שאומרת כל 30 יום כמו שאר ברכות הראייה, ואפשר לסמוך עליה. לכן מי שלא היה בגן חיות, יברך על פיל או על קוף, אחת ל-30 יום. אם זורם לך ללכת עם אחיינים, משפחה וזה, לזרום לאיזה גן חיות, אתה רואה את פילי התפילה, אמרתי שיש בזה מחלוקת, להלכה אפשר לברך אחת ל-30 יום. למה דווקא פיל וקוף? הרב אופיר מלכה כתב את זה בספר שלו, בשם הגמרא בסנהדרין, כי היה עם דור הפלגה, משהו קשור לדור הפלגה, שהם היו דומים, שהם היו בני אדם, ואחרי זה הם הפכו לקופים, בגלל שזו החיה שהכי דומה לאדם, אז לכן מברכים על זה, ופיל יש לו חוכמה כמו חוכמה של בן אדם, ככה זכו לי שהוא כתב, לכן זה החיות היחידות שעליהן מברכים משנה הבריות. טוב, זה לגבי הגן חיות, רבותיי, הלכות שקשורות למלון דיברנו, כותל דיברנו, מה עוד יכול להיות, רבותיי, שקשור לקיץ שלנו, שנעבור אותו כמו שצריך? טוב, קברות צדיקים לא דיברנו הרבה. קברות צדיקים, בית העלמין, כל מה שקשור וזה, אתה כבר הולך לצפון, רבי מאיר עניינים, אין בעיה, מצווה גדולה להשתטח על קברות צדיקים, אשריך ואשר חלקך. קודם כל להתפלל על עם ישראל, ואחרי זה תפלל בזכות הצדיק שיושיע אותנו, מעלה מצווה גדולה יחד לקברות צדיקים. אם אתה הולך לקבר של צדיק שהוא נמצא בבית העלמין, כלומר בבית קברות, יש ברכה לברך שאדם נכנס לבית עלמין. אוקיי? אתה בא פעם בשנה לטקס יום הזיכרון פה בפרדס משותף ברעננה, בית עלמין הצבאי, אתה חייב לברך ברכה. האדם הולך לבית עלמין יומיים אחרי זה בסגולה, כי סבתא שלו נפטרה וקברו אותה בסגולה, הוא צריך לברך שם ברכה. ההלכה מחייבת לברך ברכה שאדם נכנס לבית עלמין, ברכת אשר עצר אתכם בדין וזן אתכם בדין, כמו צידוק הדין שאתה אומר לנפטרים שם. אבל אם אתה הולך לקבר של צדיק יחיד, כגון רבי שמעון בר יוחאי, כגון רבי מאיר בעל הנס, מקומות כאלה לא מברכים ברכת אשר עצר אתכם, מברכים אותה רק בבית העלמין, בבית קברות. וזהו, זו ההלכה שקשורה לזה. לכן לשים לב, גם אני יום ראשון בלי נדר, ככל הנראה לפני הכותל, אני אסע לציון של מרן הרב עובדיה, וגם לחלבן, מי שזוכר שנה שעברה, או לפני שנתיים, לא זוכר, שנה שעברה זה היה? שנתיים, עשינו טיול עם כל החבר'ה פה לשיעור, עשינו טיול לחלבן, זה היה הילולה שלו. ריפיל? אין לי בעיה, זה היה, עשינו הילולה לחלבן, נסענו, אכלנו בזה 3 בלילה בכותל, שיוסף עוד כמה צדיקים היו מסטולים ברכב שם, היה אחלה אווירה, חיפשנו מקום ללכת, פריצות פה, פריצות שם, בסוף מצאתי את עצמי אוכל איזה אפרופו, אבל לא משנה, היה אווירה טובה. על כל פנים, אז כן, אדם מגיע לסנהדריה, לקבר של הרב עובדיה יברך, ברכת אשר עצר אתכם בדין, בבית העלמין, אתה מגיע לקברים וכאלה ואחרים, קברות צדיקים וכולי, כל עוד אם יש הרבה אנשים שם, אז כמובן שאדם צריך לברך ברכת הגומל, ברכת אשר עצר אתכם בדין וכולי. רק שנייה, לגבי טבילת כלים, זה מאוד חשוב, הרבה אנשים הולכים. אתה יודע, גם הרב הוא נזהר בכשרות, אז הוא לא ישתמש בכלים של הצימר, טוב, אז הוא הולך לקנות איזה מנגל, קצת צלחות, איזה סיר מחווה, לא יודע, קנה כמה דברים. יא חביבי, טבילת כלים, אתה חייב להטביל את זה. אם זה של הצימר עצמו, אתה לא חייב להטביל, אבל אתה צריך להכשיר אם אתה לא יודע מי אכל שם לפני זה. אבל איזה כלים שאתה קנית, אז הם כשרים לחלוטין, אבל אתה חייב לעשות להם טבילה במקווה, אתה לא יכול לאכול מכלי, צלחת, סכין, מזלג, מה שזה לא יהיה, בלי שהכלי הזה עבר טבילה במקווה. אז לכן כשאדם הולך לבית מלון ואוכל מהאוכל של המלון, בתקווה שהאוכל כשר, בסייעתא דשמיא עצומה, שיש רק 4 חדרים במלון, נו, אז אתה יכול לאכול את האוכל, בסדר. והכלים לא צריכים טבילה כי זה מקום מסחרי, אז לא חייב, כנראה במסעדה או צימר. אבל ברגע שאתה הולך לצימר, אתה לא יודע מה הכשרות של הכלים, כי אתה לא יודע מי בישל שם ומה לפניך. אז לכן אתה קונה לעצמך כלים, תדאג להכשיר את הכלי על ידי שאתה מטביל אותו במקווה, קונה לך רשת של מנגל, מלקחיים של מנגל. כל הדברים הללו, רבותיי, גם מלכות יורה דעה צריכות להיות אצלי בראש בדברים הללו. תמיד הסתפקתי, טוב, עוד הנהגה יפה שרשמתי לי פה, תמיד טוב לקחת כיפה נוספת. למה? כי מצוי פתאום אתה מאבד את הכיפה, בים, בפה, אתה נזכר בלי כיפה, וזה אתה מסתובב בסוף עם כובע של ונדט, שלא יודע מה, כדאי שיהיה לך איזה כיפה ספר ככה נוספת, זה תמיד עצה טובה. טוב, אני אגיד לכם את האמת, אין סוף להלכות, כן? אין סוף להלכות, רבותיי. רק שניה, נשמור לכם את השאלות כבר. רק מאוד חשוב לי 2 דברים שתזכרו עכשיו. כל מי או כל אחת שיש לו, תהיה לו שאלה, מה שזה לא יהיה, הלכה, השקפה, מוסר והכל, זה שאני עכשיו יוצא לנופש 3 שבועות, מי שמכיר אותי באמת יודע שאני אף פעם לא בנופש, אוקיי? תמיד יש לך את השיחות, תמיד פתאום יש לך שיעורים, הנה, יש לי שיעור באילת כבר איזה חודשיים, אמרתי להם, חבר'ה, יואו, איזה פחד, באמת פחדתי. אמרתי להם, חבר'ה, זהו, עכשיו, עשיתי להם שיעור לפני 9 באב ביום שני, אמרתי להם, חבר'ה, זה עכשיו, בעזרת השם, אני לא רואה אתכם עד ראש חודש אלולים בכלל. מה קרה? מה יש לך? אמרתי, זהו, שבוע הבא אני לא פה, שבועיים שם, אחרי זה שבוע של חתונות, ניפגש אולי בבית ג' אלולים בכלל.
שומע הרב, תן לי כתובת, כולנו באים לטבריה. שומע, לא הזמנתי אותך, אחי. אנחנו באים, שומע, הם רצינים מקסימום, הוא יבוא. אני מכיר אותם, הם יבואו. הם מטורפים. אז, כן, אז חבר'ה, אז מי שיודע, אף פעם אין לי באמת נופש, ברוך השם, צורכי המלך מרובים, אז אל תתביישו להתקשר, הכל טוב. גם שאומר לכם, חבר'ה, לא ניפגש 3 שבועות. יוסף יודע שזכרת, מחר כבר סגרנו, יום שישי בצהריים, אייל גולן וכולי, על הים, הכל טוב, מותר לדבר איתי, מותר להתקשר, כל מה שצריך, שאלות, השקפה, הלכה, מוסר, הכל בסדר. אני איתכם פה, הכל טוב, יש גם את החתונה של יקירנו, אהובנו ורענו, יונתן רדאי, שמתחתן, תרגע, יש לנו גם את החתונה של ידידנו יונתן, שמתחתן עוד פחות מ3 שבועות, כן? בעזרת השם ניפגש בהרבה אירועים למיניהם, מחכים כולנו בעזרת השם בתקווה שהקאנטרי ייפתח, כן, ביהודה הלוי 48, אנחנו עדיין מחכים לטיסה של ההורים בעזרת השם. אביגיל, יש עדכון לגבי ההורים מתי הם טסים? אין עדכון, טוב. תעדכן אותנו מתי הם טסים. אנחנו פה לכל אטרקציה. השבוע אתה טס, ואז מה? תשאיר לי את הבית, לא אכפת לי. תשאיר לי את הבית, הכל בסדר. שומרים על הכל טוב. ובכן, אז 2 דברים. דבר ראשון, תמיד אפשר להתקשר ולהיות בקשר. דבר שני, רבותיי, מי שלא נמצא באתרים ובמדיה, יבורך לו, לא צריך לפרט את זה. מי שכבר נמצא, אז בכוונה שמרנו במשך 1.5 חודשים, שיעורים מאוד מאוד מיוחדים, דווקא שנעלה אותם ב3 שבועות הקרובים. אם זה 2 שיעורים האחרונים שחיברתי אותם, שזה שיעור של 1.5 שעה, של אין אפוטרופוס לעריות וכל החיזוקים הזה. אם לפני שבועיים שעשינו את השיעורים על הניסיונות ואיך להתגבר לניסיון והכל, וזה את השיעור שמסרנו כל הלילה, יסוד שביסוד, כל זה 5 שיעורים שיעלו ב3 שבועות הקרובים, ובפרט הרבה קליפים קצרים של הרבה מיסוד שביסוד, הרבה שורצים שקשורים לצניעות ויראת שמיים. קיצור, כל מה שצריך לקיץ בכוונה שאמרנו בעיקר בתקופה הזאת, אז מי שכבר שם שיתחזק ויראה, כי זה תקופה טובה לגבי הדברים האלה. עוד פעם, אני משער שלא הקפתי את כל ההלכות, אמרתי לכם, יש המון הלכות שקשורות לנופש, אם זה כל מה שקשור לכשרות, בלי סוף שאלות בכשרויות בכל מיני מקומות, וגם זה הוציא כמה ספרים, אני רק מעלה לכם להגיד לכם שזה לא סתם, אם באים הרבנים וטוחים וכותבים לנו ספרי הלכה ומוסר והשקפה לכל התקופה הזאת, זה אומר שצריך לדעת איך להתכונן כדבעי. השיעור שלנו ספציפית בעזרת השם יחודש, אלא אם כן נתקשרו לפני זה, רצו להזמין שיעור למקום אחר, אם אני פנוי למה לא. אבל כעיקרון השיעורים שלנו בלי נדר יחודשו עוד 3 שבועות בדיוק מהיום, ביום 5 ראש חודש אלול, בסדר? יום 5 ראש חודש אלול, נתעדכן כבר על השעה, יש לנו את הקבוצת וואטסאפ, יש את המייל, שבעזרת השם אני אשלח שם מה שצריך. למי שרוצה, יש לי פה דפים שחילקתי השבוע, מלאכת סוחט, כל מה שקשור לסחיטה בשבת, קרח בשבת, סחיטת פירות, חידוך, כל הדברים האלה, נשאר לי פה עוד כמה. לא, עדיין, נותן לי 2 דקות. זה לגבי הדבר הזה, אז אמרתי, אם אתם רוצים שיהיה לכם קצת חומר לקריאה, בסדר? זה הדפים, לא לשכוח חבר'ה, זה דפים מאוד מאוד חשובים של הסדר יום, כן? זה יכול רק לחזק אותנו, סבבה? כן? לא לשכוח, לקחת בלי נדר בסוף השיעור. מה עוד רציתי? זהו, עכשיו שאלות, רק אם אפשר בכל רם, בבקשה. לא, כל בית העלמין שהשלט של הברכה נמצא בכניסה לבית העלמין זה לא כדאי, כי הרב עובדיה כותב שכתוב שצריך להלך בין הגברות ממש כדי לברך את הברכה. אז לכן נשים לב. כן. כן, עוד פעם, אם זה בית גברות ואותו בית גברות, אז 1 ל-30 יום, אלא אם כן קברו שם מישהו חדש. וזה אותו בית העלמין, אז אתה לא יכול לברך אם זה תוך אותו 30 יום. לא, זה חוזר לדין ברכות הראייה, שלפי הרב עובדיה, אם ראית ולא ברכת, זה הוא פגע לך ברכה. כן. אם יודעים כמה אנשים גבורים בבית עלמין, אז לא מברכים את הברכה הזאת. כי כתוב בברכה ויודע מספר כולכם, שהקדוש ברוך הוא היחיד שיודע כמה גבורים פה. אז אם יש מקום שאתה יודע כמה כתוב, לכן קברים של אדם יחיד, קברות צדיקים של יחידים, אז אתה יודע כמה יש, לכן שם לא מברכים. בסדר? כן. זה אמרנו שזה בין עירוני וזה מתחבר ביחס, נכון, מהבוקר עד הלילה, כל הנסיעות שנסעת בכביש בין עירוני, זה מתחבר לך לתפילת הדרך ולברכת הגומל. שאלות נוספות? כן. ודאי. רק את יודעת, לגבי אישה בבית גברות, כן? שכמה שיותר להימנע, לא כדאי. לאישה להיכנס לבית העלמין בכלל. שאלות נוספות? כן. הרב, אני בבוקר נוסע 72 דקות, תפילת הדרך. חזור
חוזר בלילה. אני צריך לברך שוב? לא, הבוקר הולך אחרי הלילה לעניין זה, ברכת בבוקר זה מספיק, תופס לך עד שאתה חוזר לישון. השאלה שאם 2 דקות נמצא בבוקר, אני חוזר בלילה ב-12 זה מצטרף. כן, זה מה שאמרתי, זה מצטרף, זה מצטרף. שאלות נוספות, כן. תפילת הדרך בטיסה, רק ברגע שהמטוס ממריא, ברגע שהוא יתנתק מהקרקע, אתה מתחיל תפילת הדרך. ודאי. כמו ברכת הגומל בטיסה, ככה תפילת הדרך בטיסה. בסדר? וברכת הגומל, רק שאני חוזר עוד פעם, אם טסת לכמה שעות וחזרת כמו אילון מאסק, שזה הטיסות שלו, אז אתה תברך רק בחזור. אם טסת להישאר שם יום, יומיים, 3, שבוע, אתה תברך גם שם, וגם כשאתה חוזר לברך עוד פעם פה. אם בנסיעה טיסה אני חוזר באופן זה רק בחזור. כן. כן. זה בעיה, זה בעיה. הפלגה שאומרים לך, שמע, אנחנו מפליגים, בשבת האונייה לא מפליגה. אתה נשאר רק באונייה. סבבה. כאילו, אתה לא יכול לרדת, כי אתה צריך לעבוד, כאילו, בדיוק, אתה לא אוקיי. אבל כן, זה בעיה יש הלכות בשבת שנקרא איסור תחומים, שאדם יוצא מחוץ לתחום, ושאדם נמצא עם אונייה באמצע לב ים, או נגיד, חנו בקפריסין, לא יודע, חלק יהודים ואת נשארת בספינה, יש נראה לי בזה בעיות הלכתיות. אני לא מונח כרגע בכל הלכות הפלגה בשבת, אבל אני זוכר שיש בזה בעיות, חוץ מהבעיות הפרקטיות שיש בפנים, כל האלקטרוני וכל הדלתות שם וכל הזה. אז אם אפשר להימנע, כמובן, עדיף. כן. אדם הרי נוסע בכביש מהיר עד שהוא מגיע לטיסה, למה דווקא במטוס? הנה חינמי, אם הוא נוסע לנתב"ג, שזה 20 דקות נסיעה, הוא לא יברך על זה. לא, אבל הוא מצרף את זה ביחד. כן, יכול, נכון, רשאי, אמת, אפשר גם. טוב, משתדל, נקווה שהקפנו את הכל מורה ברבותיי, יהיה רצון בעזרת השם, שהשם ישמור את כולנו, שנזכה לעבור קיץ בריא, קיץ טוב, קיץ רוחני, תורה, יראת שמיים, רוחניות, מצוות, מעשים טובים, ולימוד תורה, כן, לימוד תורה, יראת שמיים, פניות, וכמובן גם קרנבל, קרחנות בקדושה וטהרה, לפרטים אהרון לורק, לפרטים יוחאי שיש, לפרטים יוסף חיים, כל מי שמונח בכל האתרים, כל המקומות, אז ידבר כמובן עם המאסטרו ארווי בצדיק, ואנחנו בעזרת השם נפגש עוד 3 שבועות בעזרת השם, וכן יהי רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר